אין, אני אומר לך, אני הייתי צריך להביא את הסקי שלי. הייתי פה מחליק עד למטה. זה פאודר, אין דברים כאלה. זה, אתה יודע שבאירופה מחכים לשלג כזה ואין? זה פאודר, זה הכל פאודר סקי. שיו! יו! כמה יש? יותר מחצי מטר, אה? כן. זה האינדיקציה שלך. בוא תראה. אני מכניס את הרגל, את הלב. כן. שלוש, שתיים, אחת. נכנסת במקום לא טוב. לא נכון, תסתכל. אין אוטו, האוטו שלי, אין, אני בחיים לא אמצא אותו. אה, הנה הוא. האוטו שם קבור.